שלום, English to follow. מיכאל דושינסקי קורא קריאת התורה ביום הראשון של ראש השנה, אשר נמצאת בבראשית, פרק כ"א, מפסוקים א' עד ל' ד'. I'm reading the שנה טובה, תשפ"ב, אם ירצה השם. Now we are in the end of Tavshin Pei Aleph, 5781, approaching 5782. I wish everyone שנה טובה, מתוקה, sweet and joyful year. We are reading Bereshis 21:1-34 the birth of Yitzchak. ואדוני פקד את שרה כאשר אמר ויעס אדוני לשרה כאשר דיבר ותהר ותלד שרה לאברהם בן לזקוניו למועד אשר דיבר אותו אלוהים ויקרא אברהם את שם בנו הנולד לו אשר ילדה לו שרה יצחק וימול אברהם את יצחק בנו בן שמונת ימים כאשר ציווה אותו אלוהים. עלייה לוי שני. סקנד עלייה. ואברהם בן מאת שנה בהיוולד לו את יצחק בנו ותאמר שרה צחוק עשה לי אלוהים כל השומע יצחק לי, ותאמר מי מליל לאברהם, הני כבנים שרה, כי ילד תיבן לזקוניו, ויגדל הילד ויגמל, ויעש אברהם משתה גדול, ביום היגמל את יצחק. ותרא שרה את בן הגר המצרית אשר ילדה לאברהם מצחק ותאמר לאברהם גרש האמה הזאת ואת בנה כי לא יירש בין האמה הזאת עם בני עם יצחק ויירע הדבר מאוד בעיני אברהם על אודות בנו ויאמר אלוהים אל אברהם אל יירע בעיניך על הנער ועל אמתך כל אשר תאמר אליך שרה שמע בקולה כי ויצחק יקרא לך זרה שלישי וגם את בן האמה לגוי אשימנו כי זרעך הוא וישכם אברהם בבוקר ויקח לחם וחימת מים ויתן אל הגר שם על שכמה ואת הילד וישלחיה ותלך ותיטע במדבר באר שבע.
ויכלו המים מן החמת, ותשלח את הילד תחת אחד השיחים, ותלך, ותישב לה מנגד, הרחק כמתחווי קשת, כי אמרה על אראה במות הילד, ותישב מנגד, ותישא את קולה, ותבק. וישמע אלוהים את קול הנער, ויקרא מלאך אלוהים אל הגר מן השמיים, ויאמר לה מלאך הגר, אל תראי, כי שמע אלוהים אל כל הנער באשר הוא שם. קומי, שאי את הנער, והחזיקי את ידיך בו, כי לגוי גדול אשימנו. ויפקח אלוהים את עיניה, ותרא באר מים, ותלך, ותמלא את החמת מים, ותשק את הנער. ויהי אלוהים את הנער, ויגדל, וישב במדבר, ויהי רובק קשת. וישב במדבר פרן, ותיקח לו אמו אישה מארץ מצרים. עלייה רביעי, פוף עלייה. ויהי בעת ההיא, ויאמר אבי מלך ופי כל שר צבאו אל אברהם לאמור, אלוהים עמך בכל אשר אתה עושה, ועתה ישב עלי ואלוהים הנה, אם תשקור לי ולניני ולנכדי, כחסד אשר עשיתי עמך תעשה עמדי, ועם הארץ אשר גרת בה. ויאמר אברהם, אנוכי ישבע. והוכיח אברהם את אבי מלך על אודות באר המים אשר גזלו עבדי אבי מלך. ויאמר אבי מלך, לא ידעתי מי עשה את הדבר הזה, וגם אתה לא הגדת לי, וגם אנוכי לא שמעתי בלתי היום. ויקח אברהם צאן ובקר, ויתן לאבי מלך, ויכרתו שניהם ברית. חמישי, סבנס עלייה. ויצב אברהם את שבע כבשות הצאן לבדיהן. ויאמר אבי מלך אל אברהם, מהנה שבע כבשות האלה אשר הצבת לבדנה? ויאמר, כי את שבע כבשות תיקח מידי, בעבור תהיה לי לעידה, כי חפרתי את הבאר הזאת. על כן קרא
למקום ההוא באר שבע, כי שם נשבעו שניהם, ויכרתו ורית בבאר שבע, ויקום אבימלך, ופי כל שר צבאו, וישובו אל ארץ פלישתים, ויתה אישל בבאר שבע, ויקרא שם בשם אדוני אל עולם, ויגור אברהם בארץ פלישתים ימים רבים. מפטיר ליום ראשון וליום שני של ראש השנה, כדי שנלמד גם את הנוסח של הברכות של ברכות התורה, אני אומר כאן את הנוסח. ברכו את אדוני שם המבורך והקהל עונה, ברוך השם המבורך לעולם ועד, והעולה אומר, ברוך אדוני שם המבורך לעולם ועד, ברוך אתה אדוני שם, ברוך ברוך שמו, אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים ונותן לנו את תורתו, ברוך אתה אדוני שם נותן התורה, אמן. ובחודש השביעי באחד לחודש, מקרא קודש יהיה לכם, כל מלאכת עבודה לא תעשו, יום תרועה יהיה לכם, ועשיתם עולה לריח ניחוח לאדוני, פר בן בקר אחד, איל אחד, כבשים בני שנה שבעה תמימים, ומן חתם סולת בלולב השמן, שלושה עשרונים לפר, שני עשרונים לעיל, ועשרון אחד לכבש האחד, לשבעת הכבשים, וסעיר עזים אחד חטאת לחפר עליכם מלבד עולת החודש ומנחתה, ועולת התמיד ומנחתה, ונזקיהם כמשפטם, לריח ניחוח אישה לאדוני. ברוך אתה אדוני שם אלוהינו מלך העולם, אשר נושא לנו תורת אמת, וחיי עולם נטע בתוכנו, ברוך אתה אדוני שם נותן התורה. שנה טובה וחג שמח. שנה טובה, happy year, joyful year, good year, and a good Yom Tov.